יש לי מישהו שאלות? בסדר, אז בואו ניקח 20 דקות, בבקשה תחזרו ב-11:40, תזכירו לי להפעיל הקלטה אם אני אשכח, בסדר, אני שם הקלטה על פאוזה. אנחנו ממשיכים מכירות שלנו עם תכנות דינמי. עכשיו אנחנו ניקח שאלה של מציאת תכנית ייצור אופטימלית במפעל, שאלה שיותר קשורה לתחום שלכם. כן? יש מפעל, מייצרים דברים ורוצים לייצר אותם בצורה אופטימלית שימקסם את הרווח. אז דוגמה, ניתן לה שם, כן, הפעלתי הקלטה, כן, כן, תכנית ייצור אופטימלית, עוד הערה אחת שאני שכחתי להגיד לפני הפסקה, חברים, אנחנו פותרים את השאלות תכנות דינמי במחברת, כי אנחנו לומדים להבין מה זה תכנות דינמי. בפועל כמובן, בעבודה, מחשב פותר. הבן אדם שעוסק באופטימיזציה או בחקר ביצועים, הוא בסופו של דבר צריך להגדיר בעיה ולמצוא נוסחאות, ואז הוא נותן את הנוסחאות למתכנת. ומתכנת עושה קוד שפותר את הבעיות. בפועל לא פותרים היום את הבעיות ביד, במחברת. מחשב עושה. אבל אנחנו, כאשר אנחנו לומדים, פותרים את השאלות באופן ידני. זה שלב למידה. אוקיי, אז תכנית ייצור אופטימלית. אז בואו נפתור שאלה הבאה. במפעל, ניתן לייצר, אני אבנה טבלה, בסדר? אפשר לייצר כיסאות, שולחנות, או ארונות. אנחנו נסתפק ב3 מוצרים, אבל תחשבו שיכול להיות 100 מוצרים, 1,000 מוצרים, זה יכול להיות משהו מאוד מאוד גדול. אוקיי, אז זה מה שאפשר לייצר. ובואו נרשום בטבלה מה נתון לנו. אז קודם כל רווח פר יחידה. רווח. כל כיסא נותן רווח 3, כל שולחן נותן רווח 7, וכל ארון נותן רווח 10. יחידה, כן, רווח עבור יחידה. זה רווח. זה מה שאנחנו מייצרים. זו דוגמה. אוקיי. חברים, אם אין אילוצים, השאלה היא פשוטה. תייצר מקסימום שאתה יכול, תייצר אינסוף שולחנות או ארונות, ותקבל רווח אינסופי, נכון? בדרך כלל מה שמגביל אותנו ברוב השאלות שקשורות לחיים שלנו, אילוצים. יש תמיד הגבלות. גם כאן יש אילוצים, חברים. כדי לייצר כיסא, צריך עובד אחת, אז כאן יש עובדים. במודעה הבאה אנחנו רושמים עובדים. עובדים. אז כדי לייצר כיסא צריך עובד אחת. כדי לייצר שולחן צריך 2 עובדים. וצריך... כדי לייצר ארון צריך 3, במפעל הוא קטן, במפעל יש סך הכל 11 עובדים, סך הכל 11 עובדים, אוקיי? בעצם זה הסיפור. אז יש עובדים, נתון רווח שאפשר לקבל, ואלו המצרים שאפשר לייצר. מה רוצה לדעת בעל מפעל? הוא רוצה תכנית ייצור, כמה לייצר מכל פריט, כך שרווח יהיה מקסימלי, נגיד זה רווח תוך ימי, כן, כמה אפשר לעשות תוך יום. אוקיי, אז זאת השאלת אופטימיזציה, חברים. הוא רוצה לעשות משהו, כך שרווח שלו יהיה מקסימלי. אוקיי, אז בעל המפעל רוצה
למקסם, למקסם רווח. הגיוני, נכון? רווח למקסם, הוצאות למזער. אז בעל המפעל רוצה למקסם רווח. כלומר, הוא רוצה לדעת כמה פריטים מכל סוג לייצר כדי למקסם רווח, כך שרווח יהיה מקסימלי. אז זאת בעיה אופטימיזציה, חברים, שאנחנו רוצים לפתור. ועוד פעם, חברים, אנחנו פותרים בעיה פשוטה עם שלושה פריטים, אבל זה בעצם נותן לכם הבנה שבעיה מורכבת יכולה להיות הרבה יותר מסורבלת. יש יותר פריטים ויש גם יותר אילוצים. יש אילוץ על ביקוש, יש אילוץ על שטח פנוי, יש אילוץ על עובדים, יש הרבה הרבה אילוצים, ובסופו של דבר רוצים לדעת כמה לייצר כדי למקסם רווח. איגור, שאלה? כן. זה בהנחה שהעובדים פה עובדים במקביל, או עובדים אחד אחרי שני בתחנות? לא, במקביל, זה בתוך יום. בתוך יום. כן. את כל ה-11 עובדים, אפשר להסיק אותם, כל אחד עושה משהו אחר. כן, כן, כן. בריד אחר. וזאת שאלה בלי הסתברות, עדיין אנחנו בדכנות דינמי דטרמיניסטי, אתם רואים, אין פה הסתברות, לא הזכרתי הסתברות. אוקיי. בואו נתחיל מרעיונות נאיבים, מגישות נאיביות שלא יעבדו, אבל בכל מקרה. יכול להיות מישהו מכם אומר או חושב, בואו נעשה אלגוריתם חמדני. מי נותן לנו הכי רווח? ארונות. אז ננסה לייצר מקסימום ארונות, ואז על מה שנשאר שולחנות, ואז מה שנשאר כיסאות. האם אלגוריתם חמדני תמיד עובד? מה אתם חושבים? לא. אפשר לראות כאן דוגמה, אולי לא דוגמה זו, אבל אפשר למנות דוגמה שאלגוריתם חמדני לא עובד, לא ייתן אופטימום. לכן הוא לא תמיד עובד. בואו נרשום את זה. אל תחשבו רק שאלגוריתם חמדני לא, אף פעם לא עובד. יש מקרים שחמדני עובד, אבל לא כאן. אז, אוקיי, מחשבות, בואו נרשום מחשבות שלנו, כן, מחשבות. או הערות אם אתם רוצים. אחת. אלגוריתם חמדני לא תעבוד תמיד. בוא נשמע ככה תמיד. כלומר, יכול להיות מתי שהוא יעבוד, אבל באופן כללי לא. הנה דוגמה. בוא ניקח דוגמה אחרת, כן? כיסאות, שולחנות, ארונות. כאן זה רווח, כאן זה עובדים. נגיד ארון נותן 10, שולחן נותן 9 וכיסא נותן לא יודע מה, וזה דורש 7 עובדים וזה 2 וזה 1, ויש 11 עובדים. אז אלגוריתם חמדני תגיד לנו תייצר ארון, כי זה הכי רווחי, וזה 7 עובדים, אבל ברור לנו שהיה כדאי לייצר שולחנות, נכון? כי כל שולחן זה רק 2 עובדים ורווח הוא 9. אז כאן אתם רואים, אלגוריתם חמדני לא יעבוד. הוא יגיד לנו תעשה ארון, אבל זה לא כדאי, כי כדאי לעשות שולחנות. זה קצת פחות רווח, אבל הרבה פחות עובדים. נוכל לייצר הרבה יותר שולחנות. אוקיי, אז אלגוריתם חמדני לא עובד. לא תמיד הוא. 2. קוראים עוד גישה. אפשר לכתוב כל תוכניות ייצור אפשריות, ועל כל תכנית ייצור לחשב רווח, ולבחור תכנית ייצור אופטימלית. מה הבעיה בגישה זו? הרבה תוכניות. הרבה תוכניות, כמות אקספוננציאלית, כן. אז גישה 2 היא תעבוד, אבל היא תיקח לה הרבה זמן מבחינת חישוב. אז גישה 2 היא תעבוד, אבל מאוד לאט. אפשר לייצר כל תכניות ייצור, ולבחור זאת
שתיתן מקסימום של הרווח. אוקיי, של הרווח. חברים, זה גישה בסדר, כלומר היא תעבוד. הבעיה היא כל תוכניות. זאת הבעיה היא כאן. יכול להיות שיש מלא. ייתכן שיש המון. כלומר, כמות אקספוננציאלית בכל גודל כזה. לכן זה לא טוב. חברים, אם יש לכם מיליארד תוכניות ייצור, אתם לא תתחילו עכשיו על כל תוכנית ייצור לחשב רווח, כי זה ייקח המון זמן. אפשר גם אולי בתכנות ליניארי לכתוב את הבעיה ופשוט להזין אותה. בסדר. בואו נשום הערה שלוש. התכנות הליניארי פה הוא מאוד מאוד פשוט, אז אם היה עם מחשב, זה בקלות יפתור את זה. אבל בוא נראה, בוא נכתוב, אבל קודם כל טוב שאמרת, תכנות ליניארי זה קיצור, חברי, בסדר? זה כאילו קיצור תכנות ליניארי, ליניאר פרוגרמינג, לא תעבוד כאן, אבל טוב שאמרת, כן, לא תעבוד כאן. כן, ידנית זה לא יעבוד, ברור. לא, גם במחשב הוא יעבוד כאן. אבל אם אתה מזין את זה... אתה גם צלם, נכון? יפה, יפה מאוד. אז תכנות ליניארי לא תעבוד כאן, כי משתנה החלטה שלנו, מה כאן משתנה החלטה, חברים? מה הבעל מפעל צריך להחליט? על מה הוא מחליט? יש פה שלושה משתנים, זה יכול בסוף להפוך לפונקציה של שני נעלמים, משוואה אחת, ואז אי אפשר לפתור את זה. אבל שנייה, אבל מה משתנה החלטה? על מה הוא מחליט? מה זה משתנה? כמה יחידות מכל אחד. כמה לייצר, נכון, נכון. X, Y, Z הייתי מכנה את זה. התכנות אינה לא תעבוד כך, כי משתנה החלטה מקבלים, ורק, זה חשוב, רק, ערכים שלמים. אי אפשר לייצר, אולי אפשר, אבל אין בזה תועלת, חצי שולחן, או שליש כיסא, או רבע ארון. נכון? אז כאן תכנות דינמי, תכנות ליניארי לא ייתן לנו פתרון. אופטימלי תמיד. כי תכנות ליניארי יכול לתת לנו פתרון שיצחה זה חצי. ואנחנו לא רוצים... אתה מגדיר את האילוצים כמובן, אם ברור שאתה מגדיר... לא, אבל אין לך כזה, אם אתה מגדיר אילוץ ש-X הוא שלם, זה כבר לא תכנות ליניארי. ותכנות ליניארי... יאללה, להיות רציף, ולא בדיוק. אם אתה מגדיר אותו שלם, איך אנחנו נקרא לבעיה? זה כבר לא תכנות ליניארי. אז לא, כאילו, מה, איך קוראים לו? שנייה, יפה. אוקיי, לאט לאט. אז חברים, קודם כל תכנות ליניארי לא תעבוד, כי משתנים החלטה שלנו מקבלים רק ערכים שלמים. זה הבנתם, שזה שלמים, נכון? אי אפשר חצי כיסא. בגדול קוראים לתחום הזה, אנחנו לא נתעסק בו, יש כזה תחום שקוראים לו תכנות בשלמים. Integer programming, בשלמים. Integer programming. זה גם תחום שלם, תחום מאוד לא פשוט, הרבה שאלות אין פתרון יעיל, יש בטכניון קורס בתעשייה וניהול שעוסק בזה, יש שם מרצה שזה התמחות שלו, integer programming. אז אנחנו לא נשתמש גם ב-integer programming, אנחנו נשתמש בתכנות דינמית. אז אנחנו בדווקא 4. נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמית. אתם רואים, יש עולם שלם, יש הרבה כלים, הרבה מחשבות, זה לא תמיד גם פשוט לדעת ממה להתחיל, גם לא תמיד פשוט. אתם תשימו לב, בעצם כל דבר זה קורס שלם. יש קורס באלגוריתמים חמדניים, יש קורס בתכנות ליניארי, יש קורס בתכנות בשלמים, יש קורס שלם בתכנות דינמי, בכל מקצוע אפשר ללמוד קורס, אנחנו לומדים נגיעות או טעימות של התחומים שונים. ככה שאחר כך בעבודה יהיה לכם יותר קל לפחות לדעת לאיזה כיוון ללכת להסתכל. יש תור בחקר ביצועי, תור ראשון, תור שני, כן, ואז אנשים שם כל הזמן עוסקים בדברים כאלה. אוקיי, אז אנחנו כאן בתכנות דינמי. אוקיי. דבר ראשון, חברים, אני רוצה שאנחנו ביחד ניקח את הסיפור הזה, איפה הוא היה כאן, זה תיאור מילולי של השאלה, אני רוצה שאנחנו ניקח אותו ונתרגם לשפה מתמטית,
משתנים, פונקציה מטרה, זה עשינו בשיעור ראשון. מישהו זוכר, עשינו משהו דומה בשיעור ראשון, כן. כאשר פתענו שאלה על הצבע שאפשר לייצר. הגדרנו x1 כמות צבע מסוג א', x2 כמות צבע מסוג ב', רשמנו פונקציה מטרה, אז נעשה משהו דומה כאן, ואז נפתור. אז בואו רק נתיק. אופ, הנה שאלה שלנו. אז ככה, לפני שנפתור את השאלה, בואו נתרגם אותה לשפה מתמטית. לפני פתרון, נתרגם את השאלה לשפה מתמטית. אני מזכיר לכם מה זה אומר, תזכורת, זה היה לנו בשיעור ראשון קצת. תזכורת. צריך להגדיר משתנה החלטה, לסמן אותה. צריך לרשום פונקציית מטרה. אילוצים. נכון? כן. תחשבו מה כאן משתנה החלטה, כבר אמרתם, אבל תגידו... x1, x2, x3, יכול להיות כמה... מה זה x1 קודם כל? x1, יכול, כיסא, x2, שולחן, x... כאילו הכמות מכל ממוצע. כמות מכיסא, כמות שולחן, כמות מארון. ועד עוד 3x1, 7x2 ועוד 10x3. לאט לאט, אבל קודם כל... זה הפונקציה, מה שאמרת עכשיו. פונקציה כמטרה. לאט לאט, אוקיי. בואו נתחיל, יפה. נגדיר, חברים, תשימו לב, כל דבר צריך להסביר, אם אתם פותרים שאלה, צריך לרשום הסבר. נגדיר, x1, מספר... יחידות מכיסא. כן, כיסאות שיש לייצר, שיש לייצר. x2, מספר שולחנות, שיש לייצר. וx3, מספר ארונות שיש לייצר. אלה משתני החלטה. משתני החלטה. כאן אנחנו מחליטים מה אני אצל. רק, וחברים, אני רק רוצה שתראו וכולם תגידו שזה... אתם מסכימים? כולם מסכימים, חברים? כן? אתם יכולים להשתמש בריאקשן או להגיד או משהו. כן, מסכימים? יפה. בואו נזיז את זה שאני אראה כולכם, כן, יפה, יפה. אלו משתנה החלטה, נכון? זה מה שבעל מפעל מחליט, כמה לייצר מכל סוג. פונקציה מטרה, מה המטרה שלנו? רווח, נכון? רווח, כן. אז מה רווח? 3x1 פלוס 7x2 פלוס 10x3. נכון. כולם מסכימים? כל כיסא נותן רווח 3, כל שולחן נותן רווח 7, כל ארון נותן רווח 10, אז רווח... פונקציית רווח זה 3x1, 7x2, 10x3. אוקיי. פונקציית מטרה. אנחנו רוצים למצוא מקסימום של 3x1 פלוס 7x2 פלוס 10x3. להגדיר עוד משתנה לאילוצים. לא משתנה, פשוט צריך לשאול אילוצים. אפשר, אבל... x1 ועוד 2x2 ועוד 3x3 קטן שווה 11. זה אילוץ. ו-xyz, ו-x1, x2, x3 גדול שווה 0. אוקיי, לאט לאט, אבל כל הכבוד, חברים. בואו נסתכל ביחד, נכון. יש עוד אילוץ אחד, אוקיי. מה האילוצים שלנו? אילוץ אחד זה על כמות עובדים. 11 עובדים, כן. סך הכל יש לנו 11 עובדים. כל כיסא x1 מצריך עובד אחת, אז זה x1 כפול 1. כל שולחן שתי עובדים, x2 כפול 2. כל ארון שלושה עובדים, 3 כפול x3, וזה, חברים, צריך להיות קטן שווה מ-11. לא שווה, קטן שווה. יכול להיות יש לנו עובד אחת שאנחנו לא צריכים. אולי שתי עובדים אנחנו לא צריכים. אז זה קטן שווה. אז ככה, מה אמרנו? 1, 2, 3. אוקיי. אז 1... כפול x1, פלוס 2 כפול x2, פלוס 3 כפול x3, קטן שווה 11, ועוד פעם אני מדגיש, חברים,
לא שווה 11, קטן שווה. כי יכול להיות אנחנו לא צריכים כל העובדים. יכול להיות יש לנו עובד מיותר. אוקיי, זה אילוץ אחת. עוד אילוצים שאתם אמרתם, X... שלילי, שלילי. X2 היא שלילי. X3 היא שלילי. אי אפשר מינוס כיסא. ומה אילוץ אחרון? שלימים, זה גם אילוץ. נכון. X1, X2, X3, שלימים. זהו, זה התרגום. זה התרגום של הבעיה שלנו, איפה היא הייתה, הנה היא, לשפה מתמטית, לנוסחאות. זה התרגום. בואו נשים אותו במסגרת. בעצם זאת שאלה אופטימיזציה שצריך לפתור. משתנה החלטה הגדרנו כאן, זאת פונקציה מטרה ואלו אילוצים. איגור, אפשר שאלה? מה אמרנו בהתחלה שאי אפשר כי זה בדיד ולא רציף? אי אפשר מה לעשות? כן, מישהו שאל מכם, האם אפשר לפתור בעזרת תכנות ליניארי? כן, ליניארי שעשינו עד היום. שנייה, כן, כן, אז קודם כל מה הוא השאלה? אם לא היה לנו אילוץ שלוש, זאת שאלה שאפשר לפתור בעזרת תכנות ליניארי, זה אנחנו נלמד בהמשך הקורס. בלי אילוץ שלוש זה מתאים לתכנות ליניארי. אבל יש לנו אילוץ שלוש, שאומר שכל איקסים שלמים. אז כאן תכנות ליניארי לא מתאים, נשתמש בתכנות דינמי. עשינו תכנות ליניארי השנה, עשינו? תכנות ליניארי עוד לא למדנו. הבנתי, בסדר, הבנתי. אולי מישהו למד במקום אחר, שזה גם בסדר, אבל כאן זה לא מתאים. אבל זאת בעיה שאנחנו הולכים לפתור. יש לנו פונקציה מטרה אחת ואילוץ אחת. אילוץ כזה אחת, יש עוד אילוצים. חברים, תשימו לב, מתי לא היה לנו אילוץ כזה? מתי האילוץ הזה היה אפשר למחוק? אם למשל במקום כיסא, שולחן וארון, הייתם מייצרים קפה מסוג א', ב' וג'. אפשר לייצר חצי קילו של קפה, נכון? אז אם היינו מדברים באיזשהו מוצר שיכול להיות חצי קילו, שליש קילו, אז לא היה לנו אילוץ שלוש. ובאמת יכולנו לפתור בעזרת תכנות ליניארי שעדיין לא למדנו. אבל אצלנו זה לא, אצלנו זה כיסא שולחן ארון, זה חייב להיות שלם, לכן יש לנו את האילוץ הזה, וכאן אנחנו, זה בעצם תחום של שאלות כאלו, כמו שאמרתי לכם, הוא נקרא integer programming, ואנחנו לא ניכנס לתחום הזה, אנחנו נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמי. בעצם x1, 2, 3 זה מספרים טבעיים, זאת אומרת שייך נניח ל-n, אולי נכון. גם חקיק מתמטי. נכון, נכון. אבל יש אנשים שאומרים טבעי זה כולל 0, לא כולל 0, לא ניכנס ל-0. אבל כבר יש לנו אילוץ שזה גדול מ-0. נכון, נכון. אוקיי, חברים, אז זאת הבעיה. תשימו לב עכשיו, בעצם כל הסיפור מילולי הוא לא צריך, לא צריכים את כל זה, כי זאת הבעיה, יש פה כל הנתונים. עכשיו צריך לפתור אותה, ואנחנו נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמית. תסתכלו עכשיו מה יהיה הרעיון. הרעיון יהיה מאוד פשוט. בואו ניקח איזשהו צבע. אנחנו קודם נפתור שאלה יותר פשוטה. אנחנו נניח שיש לנו רק x1. זאת תהיה שאלה פשוטה, חברים. אם יש רק כיסאות, זה קל לפתור. אתם תראו עוד מעט. אחרי שנפתור שאלה רק עבור x1, אנחנו נפתור שאלה עבור x1 ו-x2. בלי X3. אופס. ואחר כך אנחנו נפתור שאלה עבור הכל. זה רעיון. קודם כל יהיה לנו רק X1, אחר כך יהיה לנו X1 ו-X2, ואחר כך יהיה לנו כל השאלה. זה הרעיון של תכנות דינמי. ברור? בגדול, כן? אבל זה הרעיון. אוקיי. פתרון. עוד פעם חברים, תשימו לב כל השאלות שאנחנו פותרים בעזרת תכנות דינמי, הפתרון תמיד מתחיל מהגדרה, צריך להגדיר פונקציית f. אוקיי, הנה אני מגדיר אותה. ומה שחשוב שאתם תלמדו לבד להגדיר אותה, כי מזה מתחיל פתרון.
אוקיי. נגדיר F1 Z, ועכשיו אני רושם הגדרה, מאוד חשוב להבין הגדרה, זה רווח מקסימלי, זה ברור, כי אנחנו מדברים על רווח מקסימלי, נכון? זה רווח מקסימלי שניתן לקבל רק מייצור כיסאות. אמרנו, F1 זה רק כיסאות, רק מייצור, מייצור רק כיסאות, בואו לקבל כאשר ניתן לייצר רק כיסאות, ויש, וברשותנו זה תבדיל, זה איזשהו מספר, וברשותנו Z עובדים. Z יהיה מספר מ-0 עד 11, Z עובדים. אוקיי, חברים, זה יהיה F1. מהו רווח מקסימלי שניתן לקבל, כאשר ניתן לייצר רק כיסאות, ויש לנו Z עובדים. Z זה מספר בין 0 ל-11. נפתור את השאלה הזו, F1 זה יהיה מאוד פשוט, אתם מיד תראו שזה מאוד פשוט. אחר כך אנחנו נגדיר באופן דומה F2Z, זה יהיה רווח מקסימלי שניתן לקבל רק מכיסאות ושולחנות, כאשר ברשותנו זה תבדיל, זה יהיה F2Z. אחרי שנחשב F1, בעזרת F1, כמו קודם, כמו מטבעות, נחשב F2, זה יהיה שלב 2. ואחרי שנחשב F2, צריך לחשב F3, רווח מקסימלי שניתן לקבל מייצור של מה? הכל, כיסאות, שולחנות וארונות, כאשר ברשותנו, חברים, זה פתרון של כל השאלה, וכל השאלה אנחנו יודעים כמה יש עובדים, זה 11, אז כאן אני צריך למצוא רק F3 11. אז אנחנו נמצא, עוד מעט תראו הכל מסודר, F3 11 בעזרת F2 הזה. בואו אני אקטין את זה. יש פה הרבה דברים שעוד לא דיברנו, אבל ככה יראה פתרון. נפתור שאלה פשוטה, אפשר לייצר רק כיסאות, אתם תראו זה קל. אתם מיד תגידו לי, עוד מעט, עוד דקה תגידו לי מה כאן F1. בעזרת F1 נמצא F2, ובעזרת F2 נמצא F3 11. תשימו לי חברים, זאת השאלה. זה הפתרון לתשובה. מהו רווח המקסימלי שאפשר לקבל מייצור כיסאות, שולחנות וארונות, כאשר במפעל 11 עובדים? זאת התשובה, אנחנו רוצים לדעת את זה. אז כדי לדעת את זה, אנחנו נעשה קודם חישובים קודמים, F1 ו-F2. זה בגדול, יש פרטים קטנים שעוד מעט אנחנו ביחד נראה. האם יש שאלות? לא. אוקיי, יפה. עכשיו תסתכלו איך יראה פתרון. כאן כבר עם אין ברירה צריך לבנות טבלה. תכנות ליניארי, סליחה, תכנות דינמי זה טבלאות, כן? כבר הבנתם את זה שזה טבלאות. אז תסתכלו, הפתרון שלנו יראה כך. אנחנו נחשב F1, אופס, F1Z, הרווח המקסימלי שאפשר לקבל מ-Z עובדים ומייצור כיסאות, עבור כל Z, 0 עובדים, עובד 1, 2, 3, 4, אתם רואים הרבה. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, אפילו לא נכנס לי, ידע. זה יהיה קל, חברים, זה אתם תגידו לי, כאשר נגיע לי כאן, תוך דקה, תוך שנייה. זה יהיה קל מאוד. עוד מעט תראו, זה קל, תאמינו לי, זה קל. אחרי שנמלא F1Z, באותה אופן נחשב F2Z. כאן יהיה לנו מקסימום, אתם זוכרים, בתכנות דינמי יש מינימום, מקסימום, אז כאן, כדי לחשב את זה, יהיה לנו מקסימום. נמצא F2Z בעזרת F1Z. וכאן F3Z צריך רק לחשב משבצת היחידה F3 של 11. וכאן תהיה התשובה. כאן יהיה תשובה. כך יראה פתרון. עוד פעם, F1 זה קל מאוד, זה תמיד, F ראשון הוא תמיד קל, כמעט תמיד קל. מ-F1 מחשבים F2,
ומ-F2 מחשבים F3, רק בנקודה אחת. בסדר? אז אנחנו נתקדם בכיוון הזה. בסדר, חברים? אוקיי. ועכשיו אני טוען, אני חושב שאתם תוכלו להגיד לי מיד, אחרי דקת מחשבה אולי, למה שווה F1 Z. תקשיבו טוב טוב. שנייה, תקשיבו קודם כל טוב. F1 Z זה רווח מקסימלי שניתן לקבל רק מייצור כיסאות. יש לכם, אתם יכולים לייצר רק כיסאות. וכאשר יש לכם Z עובדים. בואו ניקח שאלה שלנו, נשים אותה כאן. חברים, תגידו לי בבקשה אתם. יש לך 11 עובדים, אתה יכול 11 כיסאות. בוא נתחיל מלמעלה. הראשון זה 0, לא? מה אתה אומר? שהראשון זה 0, כי זה 0 עובדים, אז הרווח הוא 0? יפה, יפה. והשני זה 3, 3, 6. יפה, יפה, שנייה, לאט לאט. חברים, בואו נתחיל למעלה, לאט לאט. אתם קודם כל, כל הכבוד, אבל נתחיל לאט לאט. חברים, אם יש לנו 0 עובדים, מה הרווח מקסימלי מייצור כיסאות? כמה כיסא אפשר לייצר אם יש 0 עובדים? 0 כיסאות. 0. מה יהיה רווח מ-0 כיסאות? 0. 0. אז כאן יש 0. בואו נשים פה את המחיר שלנו, תסתכלו. כל כיסא נותן רווח 3, אבל צריך עובד 1. אז אם יש 0 עובדים, הרווח מקסימלי הוא 0, כי אני לא יכול לייצר כיסא. כולם מסכימים? חברים, אם יש לי עובד אחת, מה יהיה רווח מקסימלי מייצור כיסאות? 3. אם יש לנו עובד אחת, אני יכול לייצר רק כיסא אחת, ורווח מקסימלי יהיה 3. אני רושם כאן 3, אופס, לא כאן, אני רושם כאן 3, ובסוגריים אנחנו שוב רושמים כמה לייצר. כמה מייצרים כיסא אחת? 1. וכאן 0. חברים, אתם רואים את ההיגיון. אם יש לנו שתי עובדים, מה יהיה רווח מקסימלי מייצור כיסאות? 6. אני יכול לייצר שתי כיסאות, ורווח יהיה 6. אז אם יש לנו שתי כיסאות, כאן יהיה 6, זה רווח מקסימלי, מייצרים 2. כולם רואים מה יהיה המשך? כולם, טניה, חברים, מי שאני רואה אותם, כולם, גיא? כן, כן, כן. אז כולם רואים, כן? כן, כן. בסדר, תעשו ככה מדי פעם שאני אדע שאתם רואים, בסדר? אוקיי, אז כאן זה פשוט כפול 3. אז כאן זה 9, מייצרים 3. 12, מייצרים 4. 15, מייצרים 5. 18, מייצרים 6. אתם רואים כבר חצי עבודה עשינו. כמעט חצי. כן, זה זה כפול זה. נכון, כאן זה כאן. כאן 27, 30, 10 ו-33. תראים, עוד עמודה אחת ומשבצת אחת וסיעה. אוקיי. קודם כל לגבי F1Z, אם אתם רוצים ממש נוסחה, אז זה פשוט F1Z, זה פשוט 3 כפול Z, נכון? וכמה מייצרים? מייצרים Z. כן, זה נוסחה כללית, עוד פעם, לפעמים יש אנשים שיותר אוהבים נוסחות כלליות. זאת נוסחה כללית. כל כיסא נותן רווח 3, ואם יש Z עובדים, נייצר Z כיסאות. אז זה 3 כפול Z, ומייצרים Z כיסאות. אוקיי, בואו אני מקטין, תרשמו מה שאתם רושמים, ואנחנו ביחד נעשה F2. הדבר הקשה והחשוב זה ב-F2. אבל עוד פעם, הוא לא כל כך קשה, כי אתם ראיתם כבר מספר דוגמאות עבור תכנות דינמי, אתם תראו, זה לא כל כך קשה. אוקיי, מה אני רוצה רק? איגור, אתה יכול טיפה להוריד את הדף שנראה את הנוסחה שרשמת ל-F1? כן, הנה, כן, כן. אוקיי, אז תרשמו, קחו דקה, תנסו, תחשבו. רשמתם? חברים, F2, כמובן, אפשר לחשב הכל, אבל אני רוצה להתחיל ממשהו שילמד אותנו, ייתן לנו, לעזור לנו להבין, אז בואו ניקח, פשוט רק נתחיל מזה, בואו ננסה ביחד לחשב F2-5, רק לצורך ללמד, כן? כמובן, גם אחר כך נשלים. אז בואו בינתיים נחשב F2-5, כדי שתבינו רעיון. כי F זה פחות מעניין בינתיים. אז אני מגדיל,
אוקיי, F2-5. חברים, מותר לכם עכשיו לייצר גם כיסאות וגם שולחנות. ויש לכם עכשיו 5 עובדים. בוא נתחיל משולחנות. חברים, אם יש לכם 5 עובדים, כמה שולחנות אפשר לייצר? מינימום, מקסימום? 2, מקסימום. זה מקסימום. מינימום? כמה מינימום? 0. אז חברים, אם אתם עכשיו במצב הזה, אתם צריכים להחליט קודם כל כמה שולחנות לייצר. אתם יכולים לייצר או 0 שולחנות, אתם לא יודעים מה יותר טוב. שולחנות. אולי כדאי לייצר שולחן אחד. אולי כדאי לייצר שתי שולחנות. חברים, מכל האופציות, מה אתם תבחרו, מקסימום או מינימום? מקסימום. למה נכון? כי אנחנו ברווח. נכון? אז נכון. יש לנו החלטה, לבעל מפעל במצב הזה יש החלטה שהוא צריך לקבל. יש לי 5 עובדים, אז אני צריך להחליט כמה שולחנות לייצר. או 0, או 1, או 2, אי אפשר יותר ואי אפשר פחות. עכשיו תסתכלו חברים, תעזרו לי למלא. אם בן אדם מייצר 0 שולחנות, מה הרווח משולחנות? 0. שום זה ככה, 7 כפול 0, 0. נכון. חברים, עכשיו תחשבו, עכשיו הקאץ'. אז אם הוא החליט לא לייצר שולחנות, כל 5 עובדים לאן הם הולכים? לכיסאות. זה 5 מקודם. F3. ל-F3 עובדים עוברים 5 עובדים. זה הטריק. כאן צריך להבין את זה. אם בן אדם החליט, מנהל המפעל החליט לא לייצר שולחנות, אז כל 5 עובדים עוברים לייצור כיסאות. אבל לזה יש לנו סימון. הרווח המקסימלי שאפשר לייצר מייצור כיסאות כאשר יש לנו 5 עובדים, חישבנו את זה. זה בכלל חישבנו. 15. אז כאן יש לנו 15. אז אם מנהל מפעל החליט לייצר כאן 0 שולחנות, רווח יהיה 15. אבל יש כאן עוד שתי אופציות. איגור, זה F1, לא F3. F1, נכון, אני לא חושב שזה F3. נכון, צודקים, תודה רבה. מצוין. יפה מאוד. אתם רואים, זה מאוד דומה לכל השאלות, נכון? תמיד עושים מה שמקבלים עכשיו, פלוס המשך. יפה, חברים. תסתכלו בבקשה כאן. אם הוא החליט לייצר שולחן אחת, מה הרווח משולחנות? 7. 7. אני אשום באופן מלא, אבל קטנים. ועוד F1-4. ועכשיו, המשך. F1-3. F1-3, יפה מאוד, למה 3? למה 3? צריך 2 עובדים. תסתכלו, כל שולחן צריך 2 עובדים. היו 5, ייצרנו שולחן אחת. 3 עובדים, נכון. יפה, כל הכבוד. F1-3, יצא לנו 9. 9, יפה. 9 פלוס 7, 16, סבבה. אז כאן יש 9, 9 פלוס 7, 16. אתם רואים יותר טוב, נכון? מקודם. כן, עכשיו זה נהיה כבר. כנ"ל, לא כנ"ל, באופן דומה כאן. שתי שולחנות. מה הרווח משתי שולחנות? 14, נשאר עובד אחד. 14. כמה עובדים הולכים לשלב הבא, לייצור כיסאות? אחד. רק עובד אחד, אז F3 אחד. 17. אז כאן יש לנו 14. F1. F1, כן, צודקים. פשוט יש מקרים שאני דווקא מסמן את זה ב-F3, אבל אז אני מבלבל. תודה רבה, חברים. אז זה 17. מה מקסימום? 17. כמה צריך לייצר שולחנות כדי לקבל מקסימום? שתי שולחנות. אז זה רושמים בסוגריים. אז כאן רושמים, הרווח המקסימלי הוא 17, וכדי לקבל אותו צריך לייצר שתי שולחנות. תראו לכם, דני עבד בתחנה הזאת. מה אמרת? שהפתרון החמדני עבד בתחנה הזאת. כן, כאן זה עבד, אבל כן, באופן כללי כן. אנחנו רוצים שמשהו שתעבוד תמיד, במספרים האלו, במספרים אחרים, אבל כן. יפה. אוקיי.
חברים, בוא נשאו כאן. אתה יכול להסביר שוב איך עשית את זה רגע? מה? אתה יכול להסביר רגע את ה... לא, לא את זה, את מה שעשינו עכשיו עם ה... את זה. כל החישוב כאן, כן. כן, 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 גיא. תסתכלו. F2, אתה יכול לייצר כיסאות ושולחנות. ויש לך חמישה עובדים. אז אתה קודם מחליט, עוד פעם, תמיד מחליטים צד-צד. לא פותרים כל השאלה, מחליטים כל... אתה מחליט כמה שולחנות לייצר. אם יש לך במפעל חמישה עובדים, וכל שולחן זה שתי עובדים, אתה יכול לייצר או אפס שולחנות, או שולחן אחד, או שתי. אתה מסכים? כן. יפה. כל האופציה נותנת משהו, ואתה תבחר בסופו של דבר מקסימום, כי אנחנו רוצים מקסימום הרווח, נכון? אוקיי. כן. נניח שאתה רוצה לייצר אפס שולחנות. אם אתה מייצר אפס שולחנות, אז רווח משולחנות זה 7 כפול 0. ברור. נכון. כן. ואז כל העובדים שלך, הם עוברים לייצור כיסאות. נכון? כי אם אתה לא ייצרת שולחנות, כל העובדים הולכים לייצור כיסאות. היו לך 5 עובדים, אתה לא מייצר אף שולחן, אז כל 5 עובדים הולכים לייצור כיסאות. ואיך כדאי לייצר לך כיסאות, כבר חישבנו, זה בעצם F1. אז F1-5 זה רווח המקסימלי שאתה מקבל מייצור כיסאות, אם יש לך 5 עובדים, זה חישבנו קודם, זה 15. אוקיי. אז אם אתה החלטת לייצר 0 שולחנות, אתה תקבל 0 פלוס 15. זה רווח שאתה תקבל, 15. אבל אתה אומר, יכול להיות לא כדאי לי. יכול להיות שכדאי לי לייצר שולחן אחת. משולחן אחת אתה מקבל רווח 7, ואז כל העובדים שנשארו הולכים לייצור כיסאות. היו לך בהתחלה 5 עובדים, נכון? אתה מייצר שולחן אחת. לייצר שולחן אחת זה לוקח 2 עובדים. השלוש עובדים שנותרו, הולכים לייצור כיסאות, וזה כבר חישבנו קודם, זה F1-3, זה 9. סבבה, הבנתי, תודה. וככה כולם, וקיבלנו שמקסימום 17 צריך לייצר 2 שולחנות. ברור? תודה, אוקיי. אבל יש לנו עוד תרגול, עוד נתרגל. עכשיו אני רוצה ביחד אתכם לחשב, ואתם תעזרו לי, את זה, אחרון. אוקיי, בואו נחשב את זה. וכאן אני רוצה שאתם תעזרו לי, אפילו קחו כמה דקות ותנסו לרשום, בסדר? אז F2-11. כבר אם תקחו זמן, תנסו באופן דומה ל-F2-5 לחשב F2-11. אוקיי, אז קחו זמן, תנסו לרשום ביטוי, בסדר? אם יש שאלה או משהו, תרשמו בצ'אט, אנחנו ביחד נשלים. עוד פעם, לא לפחד לטעות, אפשר לטעות, זה בסדר. מה שחשוב זה ללמוד, לטעות זה בסדר. אז תנסו לחשוב בדיוק באותה דרך שחשבנו ולעשות.
אוקיי, בואו נבדוק. מי שרשם תשובה, אני אבדוק. אני לא זוכר בעל פה. יכול להיות, לא רשום לי, אבל יכול להיות. כן. עוד שתי דקות נבדוק ביחד, כן? אין לי תשובה, פשוט אז... אוקיי, אני רואה ששתי נשים קיבלו את התשובה, זה כנראה שזה נכון, זה מגדיל סיכוי שזה נכון. בוא נחכה עוד כמה אנשים. אוקיי, אוקיי, שלושה כבר בסדר. אז עוד חצי דקה ונעשה ביחד. אני מקווה שהרוב צודק. אוקיי, תודה אסף. אוקיי חברים, אז מישהו מסיים, תסיימו בסדר, ואנחנו נבדוק בינתיים ביחד. חברים, תסתכלו, יש לנו 11 עובדים. קודם כל בואו נחליט על שולחנות. כמה שולחנות אפשר לייצר? 0 או 1 או 2 או 3 או 4 או 5, נכון? אז אני שואל ככה, x2 שווה 0. בואו קצת נמחק את זה. אוקיי, אז או ש-x2 שווה 1, או ש-x2 שווה 2, או ש-x2 שווה 3, בסדר, למטה נשום, או x2 שווה 4, או x2 שווה 5, זה נשום, למטה. אוקיי, חברים, אם x2 שווה 0, אנחנו מקבלים רווח 0 מייצור שולחנות, וכל 11 עובדים עוברים לכיסאות, לאף אחד. וזה 33. אם כאן כולם קיבלתם? יפה. אם אנחנו נייצר שולחן אחת, מקבלים רווח 7, ואז כמה עובדים עוברים לשלב הבא? 9. 9, יפה. F1 9 זה 27, 7 פלוס 27, 34. אז כאן יש 34. וכאן קל לראות, כאן יש 35, 36, 37, ואחרון יש 38. בסדר, תבדקו, אבל זה באמת קצת לראות. כאן יצא לנו. זה לא תמיד קל לראות, אבל כאן באמת אפשר לראות. כאן יצא 35, כאן יצא 36, כאן יצא 37. לבדוק, בסדר, אל תאמינו לי, תבדקו. ועבור x2 שווה 5, מקבלים ככה, אם אנחנו מייצרים 5 שולחנות, אז רווח הוא 7 כפול 5, פלוס עובד אחד שנותר הולך ל-F1, וזה נותן לנו 38. וזה באמת מקסימום, וכמה שולחנות נייצר? 5 שולחנות. 5. אז כאן בבקשה תרשמו כולם, מי שרושם, 38, יש לייצר 5 שולחנות.
האם זה יצא לכולם? האם זה ברור? כן. אוקיי, חברים, רק מה שחשוב, אם מישהו לא ברור, תשאלו, תשאלו, בסדר? כי אני לא רואה אתכם כולם, אז אני לא יודע אם זה ברור לכולם, אז אם לא, משהו לא ברור, תשאלו. אוקיי. אפשר להפיק מזה שאנחנו גם יכולים כבר לעשות תשובה אחרונה, חשב את התשובה הסופית. לא תמיד, אנחנו רוצים פתרון כללי, בסדר? לא רק מספרים האלה, אבל באופן כללי, תסתכלו. אז חישבנו רק שתיים. אבל בגדול צריך לחשב עוד כל הערכים אולי. אבל לפני שנחשב כל הערכים של F2, בוא קודם נחשב F3, 11. כדי שאתם תראו עוד מעט, שבעצם לא חייבים לחשב כל F2. אתם תראו עוד מעט ש-F3, הוא לא צריך כל עמודה, הוא צריך פחות. אז לפני שאנחנו נמשיך ולמלא כל F2, אתם יכולים למלא כל F2. זה ייקח לכם יותר עבודה. אין שום בעיה אם אתם תחשבים עכשיו כל F2. אבל עכשיו קודם נרשום נוסחה ביחד ל-F3, ואתם תראו שכדי לחשב F3 לא חייבים כל F2, אז אפשר לחסוך. אז בואו נעשה כאילו צד קפיצה קדימה, נרשום נוסחה ל-F3, ואז נראה איזה F2 אנחנו צריכים. אז בואו בבקשה ביחד נרשום נוסחה ל-F3. F3. אפשרויות, 0 ו-1. שנייה, כן, נבדוק עכשיו. איפה טבלה, 3 ו-10. בואו נעתיק טבלה. אוקיי. תסתכלו חברים בבקשה אתם כאן. אם אתם עכשיו יכולים לייצר גם כיסאות, שולחנות וארונות. עכשיו אנחנו מחליטים על ארונות. יש לכם 11 עובדים. כמה ארונות אפשר לייצר? מקסימום 3. סליחה, נכון. 0 או 3. 0, 1, 2, 3. אז אנחנו צריכים להחליט כמה ארונות לייצר, אז זה מקסימום, x3 שווה 0, זה 0 ארונות, x3 שווה 1, זה ארון 1, x3 שווה 2, זה 2 ארונות, וx3 שווה 3, זה 3 ארונות. אם כאן מסכימים, זה מאוד דומה ל-F2 חברים. אם אתם מייצרים 0 ארונות, מה רווח מארונות? 0. וכמה עובדים נותרו לנו אם לא מייצרים אף ארון? 11. 11. אז הם כולם עוברים לשולחנות כיסאות, זה F2. פלוס F2, F2. ברור, מסכימים? אם לא מייצרים אף ארון, אז זה רווח אפס, וכל העובדים שלנו עוברים לייצור כיסאות שולחנות, זה בדיוק F2. חברים, תגידו לי בבקשה, מה קורה כאן? מה הנוסחה כאן? אם מייצרים ארון אחד. 10 פלוס F2 של 8. יפה. אם אנחנו מייצרים ארון אחד, הרווח הוא 10, השתמשנו בשלוש עובדים, ואז שמונה עובדים עוברים לכיסאות שולחנות, F2-8. מסכימים? מה הביטוי הבא? 20. כן. פלוס F2-5. 5. ואחרון, 30. פלוס... 2-2. יפה. חברים, תשימו לב, זאת תשובה סופית, זאת המטרה שלנו, כן? זאת המטרה. כדי לחשב F3 11, איזה F2 אם צריך? 11, 8, 5 ו-2. אתם רואים? לא חייבים לחשב כל F2. כדי לחשב את זה, צריך רק F2 11. וואו, חישבנו F2 11. צריך F2-8, לא חישבנו F2-8, זה עדיין צריך לחשב. צריך
מה עוד? F2, 5. חישבנו F2, 5. ומה עוד? צריך F2, 2. אז אתם רואים? בעצם, על ידי זה שהסתכלנו קדימה, אנחנו הגענו למסקנה שלא צריך לחשב כל F2, מספיק רק לחשב F2 כאן, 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 כאן וכאן. אז זה נתן לנו חיסכון. אפשר בלי חיסכון, אפשר לחשב כל F2. אבל אם נסתכל בצד האחרון, אנחנו נדע אילו F2 צריך לחשב. ואז נחסוך. בעצם צריך, מספיק לחשב רק ארבע ערכים ולא כולם. זאת דרך חיסכון, אתם לא חייבים חיסכון. אבל עוד פעם, אם אתם נגיד במבחן או בתרגיל בית רוצים לחסוך, זאת דרך לחסוך. אז נותר לנו רק זה וזה לחשב, ואז יש לנו תשובה סופית. ברור? מאיפה בא החיסכון? אז בואו נחשב ביחד F2-2 ואחר כך F2-8. F2-2. שוב אנחנו שולחנות כיסאות. F2-2. חברים, אם יש לכם שתי עובדים, כמה שולחנות אפשר לייצר? מינימום מקסימום. אם יש לנו שתי עובדים, כמה שולחנות אפשר לייצר? 0-1 או 2. או 0 או 1. יש שתי עובדים, שולחן אחד לא בלי שולחן. או אפס שולחנות, או שולחן אחד. אם מייצרים אפס שולחנות, אז רווח הוא אפס, וכל העובדים הולכים ל-F1, F1, 2, וזה 6. 6. לא יצא טוב, זה 6. אם אנחנו מייצרים שולחן אחת, מקבלים ממנו רווח 7, ואז 0 עובדים הולכים ל-F1. אז כאן רווח הוא 7. מה מקסימום? מה כאן מקסימום? 7. כמה שולחנות נייצר? רגע, למה אמרת שזה 7? אמרנו, אם מייצרים שולחן אחד, אז קודם כל יש לך כבר רווח 7, ואז יש לך עוד F1-1. F1-1 הוא... לא אחד. כמה עובדים צריך לשולחן? אם אתה מייצר שולחן אחד, יש לך 0 עובדים. נותר לך 0 עובדים. בין 7 ל-6, אוקיי. אז מקסימום הוא 7, לייצר שולחן אחד. כולם מסכימים, חברים? כן, בסדר גמור. יפה, אז נוכלים לטבלה ורושמים 7-1. וחסר לנו רק את החלק הזה, שאני אבקש מכם עכשיו לעשות לבד חישוב, ואנחנו נשווה, בסדר? אז בבקשה, קחו זמן, תנסו לחשב, זה הערך האחרון, אחר כך רק נציף אותו, תנסו לחשב F2-8. זאת הטבלה, אתם יש לכם כל הנתונים. מי שלא כתב, יכולים לרשום בצ'אט. בואו נעשה פה מקום ריק, שיהיה ברור. או שזה כבר תשובה, מישהו כתב תשובה כבר. אוקיי, בסדר. כן, אוקיי.
28. עוד מישהו קיבל תשובה? אוקיי, תודה חברים, תודה. אוקיי. אז בוא נשווה ביחד, בסדר? אז אנחנו ב-F2, אפשר לייצר כיסאות ושולחנות, אנחנו נתחיל משולחנות. אפשר לייצר אם יש 8 עובדים, או 0 שולחנות, או 1, או 2, או 3, או 4, כי כל שולחן זה 2 עובדים. אם מייצרים 0 שולחנות, הרווח הוא 0, וכל העובדים הולכים לכיסאות, זה F1-8. F1-8 זה 24, סך הכל יש פה 24. אפשר לייצר שולחן אחת, זה רווח 7, ואז 6 העובדים נותרו, עובדים ל-F1. אז זה 7 פלוס 18, 25. אפשר לייצר שתי שולחנות, אז רווח יהיה 14, כל שולחן רווח 7, ואז 4 עובדים הולכים לכיסאות שזה F1, אז כאן יש לנו 26. באופן דומה כאן מקבלים 27, באופן דומה כאן מקבלים 28, אז מקסימום הוא 28 לייצר 4 שולחנות. אז כאן יש 28, מייצרים 4 שולחנות. וזהו חברים, סוף סוף אנחנו יכולים לחשב תשובה סופית. בואו נחזור ל-F3-11. איפה זה היה? הנה, אז זה 0 פלוס F2-11, מסתכלים, F2-11 38, אז כאן יש 38, או 10 פלוס F2-8, F2-8 28, אז גם כאן יש לנו 38, בינתיים תיקו, F2-5, 17, 17 פלוס 20 או 37 פחות ואחרון F2-2 זה 7 גם כאן 37 חברים למה שווה מקסימום? 38 הוא מושג בשתי מקרים בואו ניקח את זה רק לצורך תרגיל בסדר אז מקסימום בשתי מקומות לא משנה אני בוחר שרירותי רק לצורך לצורך תרגול לקחתי את זה אז מקסימום שווה 38 אנחנו נייצר ארון אחד אז אנחנו רושמים כאן 38 וארון אחד חברים, אז מה הרווח מקסימלי שבעל מפעל יכול לקבל? 38. עכשיו שאלה שנייה, מהי תכנית ייצור? לא מספיק רווח, הוא רוצה גם לדעת כמה לייצר. כאן עוזרים לכם מספרים שכתובים בסוגריים. אז כמה ארונות צריך לייצר? אחד. אז נשום את זה בצד, X3 שווה 1. קולר, היו לנו 11 עובדים, כל ארון זה 3. אז אם בן אדם מייצר ארון אחד, כמה עובדים נותרו לו? 8. כל ארון 3 עובדים. אז כמה עובדים נותרו? 8. היה 11. 8. אז הולכים 8. מה כתוב כאן? כמה שולחנות לייצר? 4. אז X2 שווה 4. חברים, כל שולחן זה 2 עובדים. אם אנחנו מייצרים 4 עובדים, כמה נשארו מתוך 8?
אפס. אבל אנחנו רוצים כל הפתרון. אפס. זה אחד אפס. אז כמה כיסאות נייצר? אפס. אפס. חברים, זאת תכנית ייצור אופטימלית, וזה הרווח המקסימלי. נשום את זה למטה בתשובה. אז בעל מפעל יכול לקבל רווח מקסימלי 38, כדי לקבל הרווח הזה אפשר לייצר ארון אחת וארבע שולחנות ואפס כיסאות. לא לשכוח לרשום תשובה סופית. רווח מקסימלי, מקסימלי שניתן לקבל 38, תכנית ייצור אופטימלית, אז x3 שווה 1, x2 שווה 4, ו-x1 שווה 0. ראינו שיש עוד תכנית, אבל לא חייבים כל התכניות, מספיק לנו תכנית אחת. זאת התשובה. אז רווח מקסימלי שניתן לקבל 38, תכנית ייצור אופטימלי, הנה היא, שולחן אחת, סליחה, ארון אחת, ארבע שולחנות ואפס כיסאות. איגו, אתה יכול רגע לראות את הטבלה שעשית, הגדולה? כן, כן. הנה. תעתיק משהו, לא הספקתי. כן. אני גם שם לכם אחר כך מחברת, אבל כמובן תעתיקו. הכי טוב אם בן אדם רושם לעצמו, זה ככה זוכרים יותר. אבל אם שכחתם משהו, פספסתם, תמיד יש מחברת. כמעט תמיד. לא, יש לך פה שתי חלופות גם, כאילו. אולי כדאי לציין גם את זה. יצא לך כאילו עוד משהו עם 38, נכון? בסדר, אנחנו לא מתייחסים לזה, כן. אבל כן, אתה... תוכנית ייצור או לצייר 4 שולחנות פלוס ארון 1, או לייצר 0 ארונות ו... נכון. אבל במקרה כללי, יכול להיות שיש לך 1,000 תחלופות. אתה לא רוצה לציין כולם. אבל כן, מה שאתה אמרת, קודם כל זה נכון. ברמת עיקרון יכול לצאת שיש לך אפילו מיליון תחלופות. אתה לא רוצה לציין כולם, אבל אתה צודק. לפעמים רוצים. אנחנו לא נעשה, אנחנו בתרגילי בית לא נתעשה. או חמש שולחנות. גם יכול לעבוד. איגור, מה רשמת שם בשורה ליד האפס? איפה שהחץ האדום? שלא מצליח לראות. מה? זה אתה שואל? לא, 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 למעלה, למעלה, איפה? בשורה של האפס שם. אפס, אפס. בסוגריים אפס. אוקיי, זה. אם יש לך אפס עובדים, אז רווח שאתה מקבל אפס, וכמה אתה מייצר? גם כן אפס. כן, לא הבנתי מה שכתוב פשוט, תודה. בסדר, בסדר, כן. בוא נשום יותר מסודר. אופס. אפס. עוד פעם, אם אתם הבנתם, זה מצוין. יהיה תרגיל בית, אתם תתרגלו את זה. אני, כמו שאמרתי לכם, רעיון של תכנות דינמי, חברים, הוא די פשוט. פשוט לוקחים בעיה, שוברים אותה לשלבים, ופותרים לאט לאט, בעיה קטנה, יותר מורכבת, עד שפותרים כל הבעיה. למרות שרעיון הוא פשוט, הוא לא כל כך פשוט, צריך ליישם אותו, לתרגל אותו בהרבה שאלות שונות, כדי לתפוס אותו, כדי שהוא יישב טוב בראש. אבל לאט לאט עם פתרונות זה נכנס לראש. אוקיי. האם יש שאלות? אם אין שאלות, נעשה הפסקה. כמה זמן הפסקה? הפסקה? כן, יפה. אז בבקשה, בואו נעשה רבע שעה. אוקיי, אז תגזרו בבקשה. זה 11:10. בסדר, חברים? אני עוצר הקלטה, תזכירו לי אם אני שוכח. אוקיי, בסדר. אז פתרנו את השאלה שמציעה תכנית ייצור אופטימלית, ואני רוצה רק לסכם ולהכיל כמה דברים. אוקיי, אז סיכום. אנחנו לא רואים מחברת. לא רואים, נכון, נכון, נכון. share screen.
אוקיי, עכשיו רואים, נכון? רואים? סיכום. כן. אז אני רוצה רק להעתיק לנו את הבעיה עצמה, איפה היא הייתה. הנה, את זה אני רוצה. בסדר. אוקיי. אז תסתכלו קודם, פתרנו את הבעיה הספציפית הזו בעזרת תכנות דינמי. בואו נשום אותה בצורה כללית. את הבעיה שפתרנו, ניתן לרשום בצורה יותר כללית, או כללית יותר. מה הכוונה כללית יותר? במקום מספרים, קודם כל איזשהו פרמטרים או קבועים. אז C1 איזשהו קבוע כפול X1, פלוס C2 כפול X2, פלוס Cn כפול Xn. כאן יש לנו N משתנה החלטה, זה פונקציה מטרה, אנחנו רוצים לעשות לה מינימום מקסימום, תלוי בשאלה, מינימום או מקסימום, ואילוץ, איך נראה אילוץ? גם איזשהו קבוע כפול X, אז נגיד M1 כפול X1 פלוס M2 כפול X2 פלוס MN כפול XN, קטן שווה או גדול שווה, תלוי בשאלה, מאיזשהו A. זה יכול להיות גם גדול שווה. וכל XI גדול שווה מ-0 שלם. אוקיי, בעצם זאת הבעיה שפתרנו. פתרנו מקרה פרטי של הבעיה הזו, נכון? במקום N נעלמים היו לנו 3. אבל בסופו של דבר ברמת עיקרון יכול להיות שיש לנו N נעלמים. אז זאת בעיה כללית. חברים, כדי לפתור בעיה הזו, אתם יכולים לפתור אותה כבר עכשיו, אבל כאשר אם אתם תצטרכו לפתור כזו בעיה, עבור בעיה שלנו עם 3 משתנים. היה לנו, איפה זה היה כאן, 3 עמודות, כמעט 3, כן, עמודה אחרונה רק מספר 1. אבל עבור בעיה עם N מספרים, עם N משתנה החלטה, יהיה לכם טבלה עם N עמודות. אז כאן יהיה לכם F1, F2, F3, עד Fn. ו-Fn יהיה צריך לקשף רק במקום אחד. כן, אז זה בגדול. אותו רעיון, רק שתצטרכו לעבוד יותר. N משתנה החלטה, יהיו לנו N עמודות. אבל דרך אותה דרך צריך לקשף F1, אחר כך בעזרת F1 מחשבים F2, בעזרת F2 מחשבים F3, בעזרת F3 F4, תח, מגיעים Fn, יש לנו תשובה סופית. זה דבר ראשון. חברים, מה יקרה אם נוסיף עוד אילוץ? יכול להיות שיש שתי אילוצים, לא אילוץ אחד, שתי אילוצים. בואו ניקח, נוסיף אילוץ. אוקיי. מה יקרה אם נוסיף אילוץ נוסף? האם אפשר לפתור? איך פותרים? אוקיי. אז כאן אתם מוסיפים עוד אילוץ, אני יודע, Z1, לא Z, נגיד, מה לא יהיה לנו? A. A1 כפול X1 פלוס A2 כפול X2, AN כפול XN, קטן שווה מ-B, או גדול שווה מ-B. עוד אילוץ. היה לנו אילוץ על כמות עובדים, אפשר להוסיף עוד אילוץ על שטח שיש במפעל, או על משהו אחר. זאת בעיה עם שתי אילוצים ליניאריים. האם זה אפשר לפתור בעזרת תכנות דינמי, חברים? מסתבר שכן, אבל עכשיו במקום טבלה אחת, חברים, עכשיו במקום הטבלה הזו שבנינו, יהיו לכם הרבה טבלאות. אז עכשיו עם שתי אילוצים, אתם תצטרכו לבנות הרבה טבלאות. הרבה טבלאות, ואז מתוך כל הטבלאות נקבל תשובה. אתם רואים סיבוך,
זה לא מסובך קונספטואלית, אבל זה יותר מסובך חישובית. אם באילוץ אחת היה לנו טבלה אחת, ואם אני מסיב לכם רק אילוץ אחת נוסף, במקום טבלה אחת יש לנו הרבה טבלאות. ואם אני אסיב לכם עוד אילוץ, יהיו לנו הרבה טבלאות תלת מימדיות. עוד אילוץ, הרבה טבלאות ארבע מימדיות. בסופו של דבר, יותר אילוצים, יותר טבלאות, מימד של טבלאות גדל, וזה יותר קשה לחשב. אבל זה אפשרי. אני לא אראה לכם אולי דוגמה אחת מתישהו. תכנות דינמי עם שתי אילוצים, זה נקרא תכנות דינמי כבר דו-מימדי. יש הרבה טבלאות. אולי תראו דוגמה אחת או שתיים. זה קיים. זה קיים. אבל אותנו זה לא ילמד משהו חדש מבחינת עיקרון או מבחינת הרעיון, לכן אנחנו לא נתעסק בזה הרבה. אבל רק שתדעו שאנחנו פתרנו, היום זה תכנות דינמי חד-מימדי, היה לנו רק מימד אחד, אבל יש גם תכנות דינמי דו-מימדי, תלת-מימדי, ארבע-מימדי, אין לזה סוף, ככל שעולים במימד, זה יותר חישובים. זה לא יותר קשה קונספטואלית, אבל זה יותר חישובים. אז אנחנו בקורס שלנו נסתפק 98% תכנות דינמי חד-מימדי, אולי תראו דוגמה אחת או שתיים של דו-מימד, אולי, אני לא בטוח. בסדר, אבל יש גם תכנות דינמי דו-מימדי, תלת-מימדי ויותר. בסדר? ששם במקום טבלה אחת יש הרבה טבלאות. בסדר, חברים? אז זאת הכללה, להסיף עוד אילוץ, זאת הכללה. איך אפשר עוד להכליל? חברים, תסתכלו. בפונקציה מטרה, במקום פלוס, מה אני יכול לקחת? משהו אחר? מה אפשר לקחת במקום פלוס? אפשר לקחת כפל. אפשר להגדיר פונקציית מטרה אחרת? בוא נשום את זה. דרך נוספת להכללה זה שינוי, פונקציית מטרה. אפשר לקחת פונקציה מטרה הבאה, למשל מקסימום, x1 כפול x2, כפול x3, כפול x4 בשלישית, ו-x3 בריבוע. ולהשאיר אילוצים כמו שהם היו. באילוץ, x1 פלוס x2, פלוס x3, פלוס x4, קטן שווה 11. הנה עוד דוגמה. כאן פונקציה מטרה היא כפלית, לא חיבורית, היא כפלית. היה חיבור, נכון? היה חיבור, חיבורית, וכאן פונקציה מטרה כפלית. מתי אתם חושבים יכולה להיות פונקציית מטרה כפלית? מתי אנחנו כופלים דברים ולא מחברים? למישהו יש דוגמאות? בוא נחשוב על זה. בוא נראה שמשהו תלוי במשהו. אולי שיש, אולי תעריף של משהו? תעריף, ריבית, ריבית, תעריף, נכון. אם היה לנו כסף והוא גדל פי 5%, כופלים ב-1.05, ואחר הוא קטן, אז מחלקים, אז אבל אם מדברים על הכסף, ריבית, תשלומים, לפעמים כופלים. נפחים, שטחים. נכון, נפחים, שטחים. ועוד דוגמה, הסתברויות, חברים. אתם עכשיו לומדים הסתברות. יש מקרים שהסתברויות כופלים, נכון? מכפילים. אז יש מקרים שפונקציית מטרה היא כפל. גם זה אפשר לפתור בצורה תכנות דינמי, בדיוק באותה דרך שעשינו היום. רק שבמקום סכום יהיה כפל. תסתכלו איפה זה בא לידי ביטוי. אני רוצה להראות לכם. אם הייתה לכם כזאת פונקציה מטרה, תסתכלו כבר בבקשה מה היה לנו היום. היום הייתה פונקציה מטרה חיבורית. איפה היא? הנה, תסתכלו כבר, זאת פונקציה מטרה שלנו, נכון? אתם רואים היא חיבורית, יש פלוס. מה היה בפתרון? בואו נסתכל איפה פתרון. בכל מקום בפתרון היה פלוס. למה היה פלוס? כי הייתה חיבורית, נכון? היה בפונקציה מטרה פלוס וגם בפתרון היה פלוס. אם בפונקציה מטרה היה כפל, מה היה כאן? זה השינוי היחיד. אם במקום פלוס היה כפל, כאן בכל מקום היה כפל, היינו כופלים. אז זה לא משהו קונספטואלית יותר קשה. אם בפונקציה מטרה הייתה כפלית, אז במקום פלוס היה כפל כל פעם, בגדול. אז אפשר גם לפתור כאלו שאלות בעזרת פונקציה מטרה. תראה, בעזרת תכנות דינמי, וגם זה אפשר לסבך, אפשר להגדיר גם פונקציות יותר מסובכות,
אפשר למשל לעשות משהו כזה. x1 כפול x2 בריבוע, כפול x3 בשלישית, פלוס x4, פלוס 4x4, פלוס 10x5. גם כזה דבר אפשר לפתור בעזרת טכנודינמיקה. כלומר, אפשר להסתבך עם איזשהו אילוץ. אתם רואים, אני ראיתי לכם דוגמאות פשוטות, אבל אפשר לעשות גם, לפתור כאלו שאלות, גם כאלו שאלות, כאילו, אפשר להסתבך. וגם אפשר במקום x, במקום חזקה וכפל חיבור, לקחת פונקציות אחרות. מה רציתי לראות לכם? ממש דוגמה קצרה ואנחנו נסיים. אז בואו נעשה דוגמה קצרה ושאלות על תרגיל בית ונסיים. חברים, אתם מגישים מחר או מתחרתיים, אני לא זוכר בדיוק תרגיל בית ראשון, אני אפרסם תרגיל בית 2 מחר או היום, כדי להגיש אותו יש לכם לפחות שבועיים, אז כמו פעם קודמת, תנסו לעשות אותו השבוע, ואם יהיו שאלות תשאלו אותי בשיעור הבא. בסדר? ואז אני אעזור לכם, אכוון אתכם. אוקיי. אז שאלה אחרונה קצרה, לא נפתור אותה עד הסוף, רק נראה רעיון, ואז נדבר על תרגיל בית ראשון. תרגיל קצר, רק כדי לראות שאתם מבינים, אני יודע שאתם כבר עייפים, ששבת מתקרבת, אז נעשה את זה יחסית זריז. פתור בעיית אופטימיזציה הבאה, פתור בעזרת תכנות דינמי, תכנות דינמית, בעיה הבאה. עוד פעם, לא ניכנס לכל הפרטים, הנה הבעיה. אנחנו רוצים למקסם x1 כפול x2 כפול x3 בריבוע, והנה אילוץ, x1 פלוס x2 פלוס x3 קטן שווה 10, xi גדול שווה 0, שלם. i זה 0, זה 1, 2, 3. 1, 2, 3. זאת הבעיה, חברים, תשימו לב, היא מאוד דומה למה שעשינו עם התכנית ייצור, נכון? רק שבתכנית ייצור היה כאן סכום, וכאן יש כפל ויש חזקה. מאוד דומה. אתם רואים שמאוד דומה? איך נפתור שאלה? בשלבים. קודם כל רק x1, אחר כך x1 וx2, בדיוק כמו קודם, ואחר כך כל הבעיה, הכל. מוכנים? עוד פעם, חברים, אני עכשיו לא אעצור כאן לכל הפרטים, כי ראינו את זה בדוגמה קודמת, אני רוצה להדגיש לכם איך עושים כפל וחזקה. אוקיי, אז יש פה f1, f2, f3 כמו קודם, אז יהיה לנו משהו כזה, f1, עכשיו זה מ-0 עד 10, בואו נעשה את 8 יותר פשוט, יותר קצר, אז תעשו פה 8. אוקיי, אז f1 צריך לחשב, f2, זה f1, זה רק x1, זה f2 וזה f3. אז צריך לחשב f1, f2, f3, f1 מ-0 עד 8, F2 מ-0 עד 8, ו-F3 רק בנקודה 8, כי זה יש, מה שיש בהתחלה. אוקיי, זאת תשובה סופית. אוקיי, בואו אני מקטין. אוקיי. אתם רואים בדיוק כמו קודם. רק לא הגדרתי לכם מה זה F1. F1 Z, כמו קודם, זה מקסימום, אנחנו מדברים בבעיית מקסימום, מקסימום. שניתן לקבל כאשר אפשר להשתמש רק ב-x1 ויש לנו z יחידות אילוץ. כמו קודם, f1z זה מקסימום שניתן לקבל כאשר אפשר להשתמש רק ב-x1 ויש לנו z יחידות אילוץ. מה זה x2, f2 חברים? זה מקסימום שניתן לקבל מ-x1 ומ-x2.
כאשר יש לנו זאת יחידות אילוץ. ו-F3 זה בעצם פתרון של כל הבעיה. אני רוצה שאתם תעזרו לי עם F1, חברים. מה ההשפעה של F1 אם יש לכם 0 יחידות אילוץ? אם X1 הוא 0, כמה תקבלו כאן ב-F1? 0. 0. זה בלי מקדם. 0. אם יש לכם רק 1, כמה תקבלו כאן? 1. 1, אז זה פשוט. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ברור? כן. בוא נחשב משהו באמצע שזה יהיה לנו פשוט. בוא נחשב F2-4. F2-4. אז עכשיו מותר לכם להשתמש גם ב-X1 וב-X2. אתם רואים ש-X2 לוקח מאילוץ רק אחת. אז אם יש לכם 4 יחידות אילוץ, כמה, מה יכול להיות שב-X2? 4. מ-0 עד 4. 0, או 1, או 2, או 3, או 4, כמו קוד. מה ניקח? מינימום, מקסימום? מקסימום. מקסימום. נכון, מקסימום. חברים, אם X2 שווה ל-0, מה יהיה ההשפעה של הגורם הזה? 0. 0. בגדול זה ככה, זה 0 כפול F1-4. נכון? משתמשים ב-X2-0, זה נותן לנו 0, וכל השאר הולך ל-F1. F1-4 זה 4, 0 כפול 4 זה 0. אז כאן זה 0. אם F2 שווה 1, כמה זה נותן לנו, כמה X2 נותן לנו? 1. 1 כפול המשך, כפול F1-3. 3. אתם רואים, קודם זה היה פלוס, עכשיו זה תמיד כפול, וזהו. כן. אז זה 3. אם X2 שווה 2, זה נותן לנו 2, כפול המשך, F2-2. זה נותן 4. אם X1 זה 3, אז זה 3 כפול המשך, F, סליחה, F1-2, F1-1, זה 1 כפול 3, זה 3. וכאן מקבלים 0. מה מקסימום? 4. 4 צריך להשקיע ב-X2-2. ככה ממלאים את כל העמודה, ואז מחשבים F3-8. בדיוק כמו תכנית ייצור אופטימלית שעשינו קודם, רק שבמקום פלוס יש כפל. בסדר? איגור, אפשר עוד הפעם בבקשה איך עשית את F1? F1, כן. F1 יש לך רק X1. אז אם יש לך 0X1, הרווח יהיה שווה 0. כי אתה מציב במקום X1 0. אם יש לך 1x1, אז הרווח שלך יהיה 1, כי הוא צריך משאפ 1, אתה מייצר 1, אתה פשוט מציב כאן 1 ומקבל 1. אם יש לך 2x1, הרווח שלך 2. אתה פשוט מסתכל בנוסחה. אוקיי. Okay. בסדר? פשוט, אתה פשוט תוחם כאילו את ה-x'ים ו... כן. מקדמים. אני מסתכל okay. כמה מהירות זה לוקח, כן, וכמה להציב, כן. אני מסתכל כאן וכאן. תסתכל למשל, עוד, אתה שאלת, אם היה כאן למשל בריבוע, אז הייתי מציף X1 בריבוע, אז היה כאן 1, 4, 9, 6, 25. נכון. לא היה ריבוע הזה. וזה בעצם בדיוק, כמו שהיה לנו בפתרון עם תכנית ייצור, רק ששם היה פלוס, ושם שמנו בכל הנוסחות פלוס, וכאן זה כפל. אז ככה פותרים ביד כפלית. כן. בסדר? אין לי פתרון, אתם יכולים לפתור, לבדוק מה יוצא כאן. יפה חברים, ראיתם היום שלוש, שזה מצוין, דוגמאות. דוגמה של מציאת מסלול הכי קצר בגלל שכבות, תכנית ייצור אופטימלית, וגם בעיה כפלית. קודם כל זה מצוין, בשיעור קודם ראיתם עוד שתי דוגמאות, אז לכן עכשיו יש לכם בסיס ראשוני להביא מה זה תכנות דינמי, וזה טוב, כי זה מאפשר לנו לעשות גם תרגיל בית בנושא. איגור. כן. בגלל שהמקדם של X3 שהוא בריבוע, המקדם שלו זה בעצם 1,
אז אתה אומר, אתה יכול לדחוף בשמונה אפשרויות שמונה פעמים, אז אנחנו נעשה שמונה קווים למטה, נכון? אותו אומר, יש לך, יש לך אופציה גם לשים אחד, גם לשים שתיים, גם בשמונה, בבדיקה של F38. בוא נראה, שאלה טובה. אפשר, ככה, הקווים שעשית, אפשר לעשות שמונה כאלה. בוא נראה, נכון? F38, נכון? המקדם שלו אחד, ולא כמו הארונות שהמקדם שלו הוא שלוש. נכון, נכון, נכון. מכיוון שמקדם של X3 הוא אחת, אז צריך לעבור על כל שמונה אופציות. אז זה שווה מקסימום, X3 שווה 8, 0, או X3 שווה 1, תה, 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 עד X3 שווה 8. נכון? זה קפץ לי. וצריך לעבור על כל שמונה אופציות, נכון. ומכל אופציות ניקח המקסימלית. כאן יהיה 0. אם X3 זה 0, כל המכפלה יהיה 0. גם כאן יהיה 0. וכל השאר צריך לחשב ולראות איפה יהיה מקסימום. בואו נסתכל ביחד, חברים. זה לא בגלל המקדם של פונקציית המטרה, זה בגלל המקדם של האילוץ. ערכים כאן הם בגלל אילוץ, נכון. הערכים האלו הם נקבעים לפי אילוץ. הערכים האלו. ומה שכתוב בסדר. כן, כן, תגיד. לא, אני אומר שגם אם המקדם היה גדול מאחד, אבל הוא לא היה באילוץ, הוא היה בפונקציית מטרה, עדיין זה לא משנה, עדיין זה היה שמונה אפשרויות. כן, נכון. בדיוק כמו שאלה עם הכיסאות, כן. בואו נציב כאן, תסתכלו. אם אתם מציבים ב-X3-1, אז אתם מקבלים X3-1 בריבוע. אופס. 1 בריבוע. וכפול, כל השאר הולך ל-F2. F2-6. לא חישבנו. אם אתם רוצים X3 שווה ל-2, אז מסתכלים כאן זה 2 בריבוע. פלוס המשך, F2-5. וככה ממלאים את כל ומחפשים מקסימום. לפי פונקציה מטרה. וזה בתנאי שכל X'ים כאן הם, יש להם אותו מקדם אחד. אם היו מקדמים שונים, זה היה משפיע על פתרון. בדיוק כמו שראיתם. לא F2-5 ולא F2-6. עוד פעם, מה אמרת? תרד רגע למטה. אני כנראה לא הבנתי. למה? אני טעיתי. כאן זה 7, אתה יודע, לא, לא, כאן זה 7. אוקיי, 7 ו-6. יפה, כן, כן, כל הכבוד. תודה רבה. אז בתרגיל בית, אני לא זוכר 3-4 שאלות, אתם תפתרו לבד, תבדקו ותראו איך זה עובד. כמו שאומרים חברים, תכנות דינמי זה כמו נהיגה, עד שאתם לא נהגים, עד שאתם לא פותרים שאלות, הסימון לא נופל עד הסוף. צריך לפתור שאלות. אפילו אם הבנתם היום הכל, ופעם קודמת הכל, עד שלא פותרים שאלות לבד, לא מרגישים את זה עד הסוף. כמו נהיגה, אז צריך ללכת ולפתור, בסדר? אוקיי. אז כאן אנחנו נסיים. נצטרך לחשב עכשיו את כל עמודה 2, כמעט, ולא כמו פעם שעברה. כן, כאן צריך הכל. כאן אין חיסכון, נכון. יפה מאוד. חברים, אז בואו שאלות על התרגיל בית ראשון, ואנחנו מסיימים.